מקווה שישנם דפים לכולם, אמור להיות... אמור להיות מספיק לכולם, אבל גם אם לא, אם אפשר ששניים ישתמשו באחד, איש לרעהו יעזור, זה בוודאי יהיה נפלא. מוריי ורבותיי, בוקר טוב ומבורך, ברשות ידידי מוטי זוננפלד, משפחה, יונתן, תלמידנו היקר, הרב ארנר, גבאי כולל יום השישי המוכר והידוע, חברים וידידים, כל אחד ואחד לפי עניינו ולפי כבודו. ואני מתכבד בזכות הגדולה לדבר בדברי תורה שיש בהם עניין בפני עצמו. עניין בפני עצמו, עוסקים בנושאים, בדברים חשובים, אבל בכותרת יש חיבור אמיתי לסיבה שמתכנסים כאן היום מעבר לכולל, כמובן עילוי נשמתה של דניאלי. ועוד נדבר ועוד לבטח ידובר ונדגיש זאת לאורך השיעור במושג הזה שנקרא לפנים משורת הדין. נבקש לתת לו הגדרות קצת, נבקש לתת לו הרחבות על כל פנים, התאמות לימודיות ולמדניות. אבל לבטח כשעוסקים בעילוי נשמתה של דניאלי, הסיפור של לפנים משורת הדין, הוא מתאים מאוד מאוד. וזוהי המורשת הגדולה שדובר כאן לפני כן, שהארץ כולה כבר יודעת ושומעת, של לעשות מה אפשר לעשות מעבר לסטנדרט. על זה נדבר, ברשותכם מוריי ורבותיי. אני יודע שזמני קצוב, ועל אף שהציבור יושב כאן סביב שולחנות ארוחים, וכשיש אוכל אפשר לדבר גם שעות ארוכות, על אף כל זאת, בכל אופן, נסיים בזמן בעזרת השם, ונשתדל, נשתדל מאוד, לגעת בנקודות החשובות, שיהיו דברי התורה לעילוי נשמתה של דניאלי, תהי נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן. פרשת יתרו, והזרתה את הם את החוקים ואת התורות, מקור מספר אחד למעלה בצד ימין, והודעתה להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. כך אומרת התורה, והגמרא במסכת בבא מציע, כידוע, במקור מספר שניים, בדף למד עמוד ב', בתוך כדי סיפור שמספר את סיפורו של רבי ישמעאל בן רבי יוסי, שעסק שם בעזרה לזולת, בעזרה לטעון חמור, כשהגמרא בעצם טוענת ואומרת את הדברים הידועים, שלא כל אחד חייב לעזור לזולת כשהוא רואה את חמורו קורס תחת מסעו. אמנם יש איסור להתעלם, אבל יש פטור. למי יש פטור? למי שזקן ואינה לפי כבודו, כפי שאומרת הגמרא, דברים ידועים, כנ"ל במציאה, באבדה. למרות זאת, רבי ישמעאל ורבי יוסי כן עזר וכן טרח וכן השתתף שם במצווה הזאת. שואלת הגמרא, מדוע עונה הגמרא רבי ישמעאל ורבי יוסי לפנים שניים, מקור שניים, לפנים משורת הדין ודעבד. והגמרא מצטטת את הפסוק בשורה האחרונה של מקור שניים, אשר יעשו זו לפנים משורת הדין. מהפסוק ומהסיפה של הפסוק, ובהמשך נראה שהסיפה הזו של הפסוק היא משמעותית, ממנה לומדים שגם דברים שאני על פי דין פטור, זקן ואינה לפי כבודו, בכל אופן לפנים משורת הדין, אני יכול בהחלט לעשות את הדברים הללו, וכפי שכבר ידוע לו, אנחנו יודעים שלפנים משורת הדין, זה נושק לכלל הלכתי נוסף, של מה שנקרא פטור מדבר ועושהו, מה ההמשך? נקרא אדיוט. כך אומרת, כך כתוב בהלכה גם לגבי למשל אדם, שיושב בסוכה כשיורד גשם, אתה לא צריך לשב בסוכה, אתה פטור. ואם אתה בכל אופן יושב, אז כתוב שהפטור מדבר ועושהו נקרא אדיוט. ואף אני אומר, כמובן, שמצאנו סיפורי חסידים רבים, על חסידים ואדמו"רים רבים שישבו בסוכות גם כשהגשם, כן, ירד,
אז הם טענו להגנתם, מה שנקרא, שהם לא מרגישים בכלל את הגשם. הם לא מרגישים את הגשם, הם יושבים עכשיו בסוכה. הוא לא, אתה אומר לו, יורד גשם. לא, הוא לא מרגיש. הוא באורות של סוכה. אבל מעבר לזה באמת, פטור מדבר ועושה, הוא נקרא ידיעות. בכל מקרה, פוסקים מביאים כאן ואומרים, בלפנים משורת הדין זה לא נאמר. בלפנים, זה מעניין גם מדוע. אולי ננסה בהמשך לתת לזו איזו שהיא הגדרה. אבל בכל מקרה, מוריי ורבותיי, הסיפור הזה הוא סיפור מעניין. כולם חייבים לעזור לאותו אדם לטעון את החמור, נקרא לזה כך. אבל רבי ישמעאל ורבי יוסי פטור, ועל אף כל זאת, לפנים משורת הדין, הוא פעל בעניין. במקור שלוש, שזוהי למעשה גמרא באותה מסכת, אלא מוקדמת יותר, ישנה טיפה הרחבה, כך על פי תוספות, של המושג של לפנים משורת הדין, מקרה לא רק שבו בן אדם אחד פטור, אלא כולם פטורים. מספר את הגמרא, רב יהודה, שורה ראשונה במקור שלוש, בצד שמאל, באמצע השורה. רב יהודה ושקיל ואזיל בתרי דמר שמואל בשוקה דבי דייסה. הוא הלך לאחריו בשוק של דייסות, של חיטים קטושות, כך רשי הקדוש כותב שם. ואמר לי, שואל רב יהודה את שמואל, מצא כאן ארניקי מהו, אדם מוצא ארנק מהו, הסוגיות שמה הן סוגיות של בסכת בבא מציע, פרק שני, פרק אלו מציעות, ובאופן ספציפי סוגיה שעוסקת בשיטתו של רבי שמעון בן אלעזר, שהוא טוען שאדם שמוצא בדרך כלל חפץ במקום שהרבים מצויים, החפץ הוא שלו, משום שהבעלים מתייאש. אז הוא שואל אותו, מה קורה אם בשוק הוא מוצא כאן ארנק? אמר לי, הרי אלו שלו, הארנק הזה יהיה של המוצא. ואז הוא ממשיך לשאול אותו, בא ישראל ונתן בה סימן מהו? מה קורה אם בא בן אדם ואומר, אני בא לארנק והוא נותן גם סימן? אמר לי, חייב להחזיר, תחזיר לו את הארנק. ובמקום הוא שואל אותו מיד, תרתי? מה המשמעות של תרתי? אתה סותר את עצמך, אמרת לי הרי אלו שלו, פתאום אתה אומר לי, חייב להחזיר. אמר לי, לפנים ממשורת הדין, כי הב הוא מספר על אבוע של שמואל, אביו של שמואל, שהוא מצא חמורים במדבר, לאחר 12 חודש, הם שעו אצלו 12 חודש על פי תוספות שם. ומכל מקום, הנה לנו סיפור נוסף של לפנים ממשורת הדין, שהוא קצת מרחיב יותר את היריעה. זאת אומרת, כולנו פטורים. אז הפטור הוא הרבה יותר חזק מהפטור של מקור שניים. זה לא רק פטור של מישהו אחד, כולם פטורים. אדם מוצא ארנק במקום שהרבים מצויים, באופן עקרוני אין מחלקת עבדות ומציאות כמו היום, אז היום זה קצת שונה. הארנק שלך הוא שלך למרות שיש בו סימן, זה החידוש. אם מישהו יבוא ויתן בו סימן, מצד הדין אתה לא צריך לעשות את הדברים, לפנים משורת הדין תן לו, נקודה. זוהי, אלו בעצם שני המקורות הבסיסיים לעניין של לפנים משורת הדין, מוריי ורבותיי. וזה כמובן, יש פה את האלמנט ההלכתי ויש פה את האלמנט המוסרי. האלמנט ההלכתי אומר שלמעשה אני פטור, וממה שאני פטור אני לא חייב לעשות את הדברים. אני יכול בלפנים משורת הדין להתחשב בך, סוף סוף זה הארנק שלך, הסימנים שלך הם סימנים מובהקים, אני פטור אבל אני בכל אופן אתן לך. בלפנים משורת הדין אנחנו יודעים שיש כאן את האלמנט המוסרי. הגמרא אומרת הרי, לא חרבה ירושלים אלא בגלל שנהגו בה, כך לשון הגמרא, פחות או יותר, דין תורה. מה זה דין תורה? הכל היה עיקוב הדין טהר. לא חיפשו את האפשרות, גם קצת לפנים משורת הדין. כן? לא חיפשו את האפשרות לתת את הדברים, את ההלכה דקדקו בה. אבל גם בדקדוק ההלכה, יש נישה של לפנים משורת הדין, שהיא חשובה ביותר. ואנחנו יודעים שסיפורים רבים, עשרות, של אנשים, של גדולי ישראל, שההתנהלות הייתה תמיד התנהלות של לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין, כך הגדיר פעם הגאון רב שלמה זלמן אויר בהחזרת צדיק לברכה. הוא פעם אמר, שאלו אותו, איך יש לך כוח לפעמים לקבל אנשים ולענות, לכן לשמוע את המצוקות שלהם ואת הבקשות שלהם ואת הצרות שלהם? אבל, אז הוא אמר, הוא אומר שזה בעצם חיים של לפנים משורת הדין. לא צריך, לא חייב. מספרים שפעם רב שלמה זלמן אוירבך יצא פעם באמצע תפילת שחרית מבית הכנסת, וזה היה בערוב ימיו.
וזה ששימש אותו אמר, שרב שמזלמן שהיה יוצא באמצע התפילה, הוא לא הרגיש טוב, ממש לא הרגיש טוב. ואיך שהוא יוצא, מישהו ניגש אליו. הוא אומר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה לשאול את הרב. גדול הדור, הרב אוירבך, זכר צדיק לברכה, עוד מעט יום פטירתו. גדול הדור. והוא מגיע אליו, והוא לא מרגיש טוב, ואז הגבאי אומר לו, לא עכשיו, לא עכשיו, הרב לא מרגיש טוב. הרב שמזלמן אמר לו, עזוב, מה אתה, תן לו. מה השאלה הגדולה? שהוא שואל את גדול הדור. איזו שאלה סבוכה באיסור והיתר, הוא שחט איזו בהמה ויש לו בעיה עם הריאה. הוא מצא איזו בעיה בזה, הוא מלק את העוף. מה הבעיה הקשה שלו? הוא אומר, יש לי שכנים מעליי, ואין להם שם, אין להם שטיח, והם מפריעים לי מאוד בהליכה ובזה. מה הרב אומר שאני אעשה בצורה הזאת? זה מפריע לי מאוד, הצעדים שלהם, הם באים והולכים. מה דעת הרב? גדול הדור, לא מרגיש טוב, יש לו בעיה עם השכן מעליו. הגבאי השתגע, כך הוא מספר בעצמו, בספר ידוע שיצא אחרי פטירתו. ואז רב שמזלמן אוירבך אומר לו, יש לי תשובה. תציע להם לקנות שטיח. כן? תציע להם לקנות שטיח. תהיה שטיח, אז הכל יסתדר, לא תשמעו אותו והכל יהיה בסדר. טוב, הרב, אפשר עוד שאלה? ודאי. מה השאלה כבר? העסק מתפתח הרי משאלה לשאלה, מסתם מהשאלות הלא הופכות להיות. הוא אמר לו, כבוד הרב, בהנחה שהם יקנו שטיח, הרב יודע איך האופן הטוב ביותר לנקות שטיחים. כך הוא מספר. מה איך מנקים שטיחים? כי אם אני מציע להם את זה, כך הוא שואל את רב שלמה זלמן אוירבך, הרוב ימיו. אז הוא מספר שם, הגבאי עצמו מספר, שהוא כבר התחיל לקחת את הרב קדימה, ניקוי שטיחים, ענייני הלכת הדסנו, זה אפשר להסתדר עם מישהו אחר, לא צריך את גדול הדור בשביל זה. אז הוא אמר, אז רב שלמה זלמן יצא אותו, אמר לו, תשמע, גש למקולת, תגיד ששלמה זלמן אוירבך שלח אותך, ושיתנו לך את מנקי השטיחים הטוב ביותר. והוא היה מבסוט, ברוך השם, יש לו לאן ללכת עכשיו. ברוך השם והלך. אינני יודע אם הוא בא אחר כך לשאול, אם זה עלה לו מספיק, ועניינים של השראות מחירים. אבל, אז ענה על זה רב שמזלמן, לגבי השתגע. השתגע, מה הבעיה עכשיו, שטחית, שטיח, לא שטיח? זה לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין זה אומר, כן, זה המצוקה של אותו אדם. הוא לא מבין, הוא לא יודע, הוא כן יודע, זה לא משנה. מתנהלים בלפנים משורת הדין, והמקורות ההלכתיים, כפי שראינו נכון לעת עתה, מקור מספר 2 ומקור מספר 3. מוריי ורבותיי, במקור מספר 4 אנחנו מוצאים את הרמ"א בשולחן ערוך. עוד נושא ידוע מאוד במסכת בבא מציע, תחת הגדרה שנקראת זוטו של ים. זוטו של ים זה למעשה מה שנקרא בלשוננו גאות ושפל. אתה יושב לך על הים בנחת, יום שישי של קיץ, בחוף הנפרד, ולפתע המים עולים, כן, ביד רמה, מימינם ומשמאלם, ומושכים אליהם את הארנק שלך, לתוך המים. זה בגדול המושג שנקרא זוטו של ים. הדין הוא גזירת הכתוב כזו, כן? כך אומרת הגמרא, רחמנה שריה. זה בגדול העניין של זוטו של ים. הארנק הזה הוא הפקר מוחלט, מי שמוצא אותו הוא שלו. גם אם כתוב בארנק את שמך ויש שם תעודת זהות, ואתה עומד וצובח, אומרת הגמרא, אין מה לעשות. זה נקרא שזוטו של ים. זה נקרא זוטו של ים. והנה, מוריי ורבותיי, באה הרמ"א, והרמ"א פוסק את הדברים הללו, שימו לב, במקור מספר 4 איתי ביחד. קודם כל, השולחן ערוך, המציל מהארי ועדו וזוטו של ים. פירוש לשון ים החוזר לאחוריו, עשרה או תדבב פרסאות, ושוטף כל מה שמוצא בדרך, זה יותר מזכיר לנו? צונמי. וכן עושה בכל יום. ושלוליתו של נהר, פירוש כשהנהר גדל ויוצא על גדותיו, הרי אילו שלא, אפילו הבעל עומד וצובח, כותב הרמ"א בסוגריים, זה דברי הרמ"א, ומכל מקום, טוב וישר להחזיר, כמו שנתבהר בסעיף ה', כותב הרמ"א, למרות שבזוטו של ים, אם אני מצאתי ארנק, הוא שלי, הוא לא שלך, והתורה התירה לי לקחת אותו, עם הסימנים, עם הכל, עם הכסף, טוב וישר להחזיר, כך כותב הרמ"א. זאת אומרת, מה הוא מתכוון כשהוא אומר טוב וישר? למעשה, הוא מחבר אותנו למה? ללפנים משורת הדין, בפשטות. ללפנים משורת הדין. זה מה שמתכוון הרמ"א לומר. למרות שבדין זוטו של ים זה שלי,
עדיף שתחזיר. ממשיכים, ואף על גב דמדינה הם חייבים להחזיר בעבידות אלו, וכולי וכולי וכולי, והוא ממשיך בעניין הזה, ומכל מקום זוהי דעתו של הרמ"א. זאת אומרת, הדין שלפנים משורת הדין מתרחב מאוד, אפילו לזוטו של ים. זוטו של ים זה דין מאוד מיוחד, הוא מאוד ספציפי. אבל אומר הרמ"א, תחזיר, מה קרה? בן אדם עומד פה מולך, זה ארנק שלו, אתה לא צריך, תחזיר לו, טוב וישר לך, נקודה. זה הדין של זוטו של ים ושל הרמ"א. והנה, על הרמ"א הזה, מוריי ורבותיי, בא בית הלוי, רב סולובייצ'יק, רבי יוסף דוב סולובייצ'יק, זכר צדיק לברכה, כן? אבי שולשלת בריסק הידועה, ושואל בעל הבית הלוי על הרמ"א שאלה מצוינת, נפלאה ומתוקה, מוריי ורבותיי. והנה, את השאלה הזאת הוא מבסס על גמרא ידועה במסכת שבת. הכל בדף המקורות לפניכם, מוריי ורבותיי, שימו לב שאנחנו מתקדמים, ברוך השם. מתקדמים, ברוך השם. מקורות 5 ו-6. הגמרא שם במסכת שבת עוסקת בלא עלינו אדם שדולה, שיש לו דלקה בביתו בשבת. מה מותר להציל מן הבית? אם בשבת חלילה ישנה דלקה בבית, מזון, 3 סעודות. זה הדבר היחיד שמותר לבעל הבית להציל מביתו במידה וישנה דלקה בביתו. אומרת שם המשנה, שימו לי מקור מספר 5, שימו לי מוריי ורבותיי, מצילים סל מלא כקרות אף על פי שיש בו 100 סעודות ועיגול של דבלה וחבית של יין, נקודה. ואומר לאחרים, בעל הבית יכול לבקש מאנשים אחרים, ומה הוא אומר להם? בואו והצילו לכם. אתם יכולים לקחת את הכל, זה הפקר, לי אסור לקחת. אני לוקח מכאן מזון 3 סעודות. אתה רוצה, קח מה שאתה רוצה מהבית, אין שום בעיה. ואם היו פיקחין, עושים עמו חשבון אחר השבת. מה הכוונה אם היו פיקחין, עושים עמו חשבון אחר השבת? יום ראשון הם באים לבעל הבית, ובאופן עקרוני מחזירים לו את הדברים, מחזירים לו, ועושים איתו חשבון, איזה חשבון? על ההובלה. אבל לא, אבל לא, הצלנו לך מהבית דברים. זאת אומרת, סוג של לא הרמה כזאת, אלא הם לקחו את זה, הם לקחו את זה. במחרי שבת הם יכולים לעשות איזשהו חשבון עם בעל בית. שואלת הגמרא, מקור שש, כן, חשבון, שורה שנייה, מה יבידתם? מהפקי רק הזכו, זה שלהם, מה הם צריכים לבוא לבעל הבית? הם צריכים לבוא לבעל הבית? כך שואלת הגמרא. והגמרא שם מחדדת את זה, זה יותר בשם בהמשך, אבל בכל אופן, לצורך העניין שלנו, שתי השורות הללו חשובות. עונה הגמרא, אמר רב חסדא, מידת חסידות שנו כאן. אומר רב חסדא, כל מה שהם צריכים ללכת ולעשות חשבון עם בעל הבית זה מידת חסידות. חוץ מזה לא צריכים כלום. מצד הדין, הם לא צריכים לבוא לבעל הבית. למה? הכל היה הפקר מוחלט. הכל היה הפקר מוחלט. אומר הר"ן במקום, מוריי ורבותיי, ושימו לב לשאלה המקסימה. אומר הר"ן במקום, בית שיש בו דלקה, בעל הבית יכול להציל 3 סעודות, כל שאר הדברים שיש בבית הם כמו מה, אומר הר"ן, זוטו של ים. זה כמו בים, זה הפקר, זה שלך, כך. אומר הר"ן, מה אנחנו רואים? שאם להחזיר לבעל הבית זה רק ממידת מה? ממידת חסידות. משמע שלולי מידת החסידות הזו, מצד לפנים משורת הדין, חסידות זה כבר רמה מעל. זה רמה מעל. משמע שמצד הלפנים משורת הדין אין עניין להחזיר לבעל הבית. שואל בעל הבית הלוי, הנה לנו גמרא מפורשת שאין דין שלפנים משורת הדין בזוטו של ים. הנה לנו גמרא מפורשת שבזוטו של ים רק ממידת חסידות צריך להחזיר את הדברים. חסידות, חסיד זה משהו גדול יותר, גבוה יותר, חסידות. חסיד, יש דין, יש לפנים משורת הדין ויש חסיד. חסיד זה משהו אחר. חסיד זה משהו אחר, זה משהו שהוא גבוה יותר מלפנים משורת הדין. כך בפשטות לשון הגמרא, למרות ששם יש רשש במקום, לא משנה עכשיו. שואל בעל הבית הלוי מגמרא, לדעתו מפורשת, שהיא סותרת את דברי הרמ"א באופן מוחלט לחלוטין. אפילו בזוטו של ים אין דין של לפנים משורת הדין, רק ממידת חסידות. הרב גולדוויך, זכר צדיק וקדוש לברכה, בספרו אסופת מערכות, הסביר פעם מה זה חסיד. הוא אומר, כתוב 3 סימנים יש בעם ישראל. מה הם 3 הסימנים? ביישנים, זה קצת, זה סימן שלנו, זה חבוי, אנחנו צריכים להוציא אותו קצת, זה העניין של הביישנים, כן? ביישנים,
ביישני, מישהו, היה לי חבר שסיפר לי שהוא נסע פעם למפעל בהולנד של נעליים הולנדיות, יש מפעל שם ליד אמסטרדם. הוא אומר, אתה נכנס למפעל, אתה רואה הסברים על, תהליך הייצור של הנעל, ההסברים בשמונה שפות, יש שלט אחד בעברית, נא לא לגעת. זה, זהו, אין שום הסברים, לא שום דבר, רק נא לא לגעת. כנראה הם מגיעים, אומרים, דוד, תוריד לי אחד, תביא אחד, דוד, בוא נראה, בוא נראה אם זה טוב, מה אם יגידו לנו, זה טוב, זה לא טוב, מה קורה איתך? קיצר, אז הביישנים זה קצת, הנושא של הביישנים, זה סימן, אבל זה, צריך לעבוד על זה, מה שנקרא, צריך לגלות את זה, צריך לגלות את זה. רחמנים וגומלי חסדים, שאל הרב גולדוויכט בספרו אסופת מערכות, על הגדה של פסח, ממש במאמר הראשון שלו, מאמר עמוק ורציני. הוא שואל, מה ההבדל בין חסד לבין רחמנות? רחמנים וגומלי חסדים. הרי כל חסד זה בא ברחמים, לכאורה. כל חסד. יש חסד בלי רחמים. יש רחמים בלי חסד. זה גם מצחיק, רחמים בלי חסד. אני אעצור את הרכב שלי ליד טרמפיאדה, ואני אגיד להם, מה זה מרחם עליכם? שבת שלום, להתראות. זה הרי לא לעניין, נכון? זה מה שאומרים כתוב, אשרי משכיל אל דל. למה משכיל אל דל? אומרים שכשבא אליך איזה אדם עני בדלת, אז יש אנשים שבמקום לתת, הם נותנים לו דרשה. תבטח בקדוש ברוך הוא, תהיה מאמין, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא איתך, תהיה קצת משכיל אל דל. אל תעזור, עזור, אל תהיה עכשיו עם יאי, תהיה קצת משכיל, תן לו מה שמגיע לו, תן לו מה שצריך, וזה הסיפור, תהיה משכיל קצת. מה העניין? העניין הוא שבאמת צריך לתת בסופו של דבר. כל נתינה זה רחמים. רחמים וחסד הולכים ביחד. שואל הרב גולדוויכט, זה שלושה סימנים. רחמים וחסד זה אותו דבר. עונה הרב גולדוויכט, והוא נותן משל. המשל שלו הוא משל קצת ככה, כן? משל, אני קורא לו משל מעולם אחר. משל מעולם אחר. אדם הולך על שפת הים, הוא אומר, הוא רואה את החבר שלו, הוא קשה לו לשחות שם, הוא רואה, כן, הוא מתקשה לשחות, הוא רואה אותו, הוא רץ אליו, רץ אליו, רץ אליו, רץ אליו להציל אותו. הוא אומר, זה רחמים או חסד? הוא אומר, זה רחמים. רחמים. על מי הבן אדם מרחם אגב? על מי הוא מרחם? על עצמו. קודם כל הוא מרחם על עצמו. הוא אומר, לא יסלח לעצמו שהוא זוכר את החבר שלו והוא לא עזר לו. הוא אומר, אב גולדוויכט, אחרי שהוא משה אותו מן המים, הוא שם לב שהוא עמד לטבוע עם הז'קט. שאלה רצינית, למה? אבל זה העובדת הסוציאלית תטפל בעניין. והוא שם לב שחסר לו כפתור, ככה רב גולדוויכט כותב. כפתור, הלך וחיפש את הכפתור. תגיד, זה באמת, מי מחפש כפתורים היום? חיפש כפתור, מצא את הכפתור, רץ לסוכת המציל, וחוט ומחת ותפר לו את הכפתור. זה כבר חסד. הרחמים נגמרו כבר. החסד הוא במקום שהרחמים נגמרו. לא יודע אם אפשר להגדיר את זה בסכומים. 40 שקלים לצדקה, 20 שקלים זה רחמים, ו-20 זה חסד. חסד זה כבר בלי שום אינטרס. חסד זה בלי שום אינטרס. יש סיפור חסידי, אני יודע שב-10 אני צריך לסיים, הציבור לא ידע. הציבור לא ידע, כי אני ראיתי מבטים דואגים, אנחנו רק במקור 7, שומו שמיים, שום שישי קצר, 4:20 שבת, מה עושים? מה עושים? הציבור לא ידע, הכל נכנס עד 10. הכל נכנס עד 10. עד מקור 14 אנחנו נגיע עד השעה 10. אבל יש סיפור נפלא על רב זושה, שאגב לפני שבוע היה יום פטירתו, אם אני זוכר נכון. על רב זושה מספרים סיפור נפלא, נפלא וחשוב, רק אספר אותו בקצרה. שרב זושה מספרים שהוא פעם היה צריך לחתן את ביתו, ורב זושה היו הרבה בנות ברוך השם, ולא היה לו כסף, הוא היה הרי אדם חסר, אז הלך לרבו, למגיד ממזריץ'. הוא בא למגיד ממזריץ', הוא אומר, הרב יכול לעזור לי, הלוואה, נתן לו המגיד ממזריץ', כמו מסופר, 300 רובלים. חוזר רב זושה לביתו, בדרך, הדרך עורכת לו 3 ימים, הוא רוצה ללום באיזה פונדק. ושם הוא שומע צעקות מהעיר, בלגן גדול. הוא יוצא החוצה לרחוב, הוא שואל, מה קרה, מה קרה? הוא אומר לו, אתה לא יודע, אתה רואה שם אישה מסכנה, יושבת בצד, היא צריכה לחתן את ביתה הלילה, ואיבדה את כל כספה, ואל תשאל, וכולנו לא יודעים מה לעשות. רץ אליה רב זושה ושואל, כמה איבדת? הוא אומר, איבדתי 300. הוא אומר לה, רב זושה, מצאתי. הוא אומר, תביא. הוא אומר לה, יש הלכות, זה לא הולך ככה. יש הלכות, סימנים. היא נותנת לו סימנים.
שטר כזה, שטר כזה, שטר כזה, ת, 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 ת. רב זושה רץ, פורט את הכסף לפי מה שהיא אמרה, מחזיר לה ואומר לה, בבקשה, שיש במזל טוב, ואומר לה, היי, תודה רבה, אתה מוזמן לך אדונם. היא אומר לה, תספרי בבקשה. היא אומרת, יש פה 300, אני מסומר, אתה רב. היא אומר, תספרי. היא סופרת, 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 280. שואלת אותו, סליחה, איפה עוד 20 רובל? הוא אומר לה, באתי, לקחתי, הרמתי, הבאתי, עורך דין עולה יותר. 20 רובל לעצמי. היא אומרת לו, מה צריך להיות? ועד מתחילה מהומה, קצר בעניין. וכמובן, אומרים לו, אתה דתי אתה, אתה לא מתבייש לדעת, תבייש לכם. רב זושה לא עושה שום דבר, אומר, 20 לעצמי, לוקחים אותו לרב של הכפר. והרב שם אומר לו, תשמע, דלפה נפשנו, אוי ואבוי, נורא והיום, שומו שמיים, תצלנה אוזננו. אוי, הרב, רב זושה רואה שהרב עוד רגע מתמוטט, מוציא 20 ונותן. אחרי חודש מספרים שהמגיד ממזריץ' הגיע לאותו כפר. בא לרב, מה רב דאטר, אומר לו, הרב, תגיד לי, יש לך תלמיד, זושה, בושה וכלימה. מצא כסף של אישה מסכנה, לקח 20 לעצמו, מה צריך להיות? אומר לו, המגיד ממזריץ', כדאי להירגע כבודו, משום שזה 300 שאני נתתי לו. אצל רב זושה, גם הכסף צריך להגיד תפילת הדרך, שיגיע הביתה בשלום, כן? כי גם יסוד, זה איש צדיק. הוא אומר, תגיד לי, אז למה הוא? למה הוא משך 20 רובל, 20 לעצמו? למה הוא לא נתן את כל השלוש? הוא אומר, לא יודע, לא יודע, איש רציני ומקורי. שאל אותו. הוא פוגש את רב זושה שבועיים אחר כך. הוא אומר לו, רב זושה, יש לך דרישת שלום מהכפר. כבוד גדול עשית לי. למה משכת? לקחת 20 לעצמך. אומר לו, רב זושה, רבי, הרב יקשיב. החלטתי שאני נותן לה 300. ואז הגיע אליי כל קורא פנימי. כל קורא פנימי אמר לי, זושה, אתה נפלא. זושה, אתה משהו. זושה, כל הכבוד לך. זושה, אתה מדהים. זה כל קורא כזה, שלפעמים בן אדם נותן 10 אגורות למישהו, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מקווה ששמת לב. מקווה ששמת לב. כן, ראית כמה שאני, אין, אין, ראית, ראית, הקדוש ברוך הוא, כן? התחושות האלה שאנחנו, שאין כמונו, אין כמונו, יש כאלה אנשים, אני מכיר את זה אצל תלמידים, יש תלמידים שהם לא יודעים מה עשה העולם לפני שהם נולדו. איך, כן? ומה יהיה אחריהם? איך, כן? מרגיש, אמר רב זושה, איך אני אומר, ואני עושה את המצווה הזאת באמת, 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 בלי אינטרס, משכתי 20 לעצמי. ועד ברחוב, קדשו אותי, קדשו אותי, קדשו אותי, קדשו אותי, עוד נשאר לי תמצית רצון לחיות. בבית של הרב, גם התמצית הזאת נגמרה, לחלוטין. ואז הוצאתי את ה-20, ידעתי שאני נותן 300, שכולו חסד. זה כבר לא רחמים, זה כבר בלי אינטרסים, גם כבוד אין פה, כלום. נתתי 300 רובל לצדקה באמת. זה על כל פנים מה שמסביר את המושג חסידות, שזה מעבר לדין הכללי. שואל בעל הבית הלוי, מוריי ורבותיי, מקור מספר 7, בשורה השלישית מסוף המקור. אמצע השורה, שלישית מסוף מקור 7 למטה, צד ימין. ועל כל פנים המוכרח מדברי הר"ן, והמציל מזוטו של ים, אין בו משום טוב וישר. וכדמשמע מדברי הטור, הוא דלא כהרמה. כך שואל בעל הבית הלוי, ואנחנו הופכים את הדף. שאלה הזאת היא שאלה מאוד ידועה, שאלתו של הבית הלוי, וליישב כפי שאני ראיתי את הדברים, זה לא את תירוצים שלי, יש מקרה שלישי בגמרא שם, מסכת בבא מציע, שהוא מקרה שעולה על כולנה. איתכם ביחד הפכנו את הדף, מקור מספר 9 בצד ימין למעלה, מספר את הגמרא על רבא בר בר חנן. תברו לי אנוש כולי, חוויתא דחמרא, פשוט לא יאומן. הוא מזמין הובלות יעקבי ובניו להעביר לו חביות של יין. האנשים שברו לו את החביות. הפועלים, הסבלים, יעקבי ובניו, שברו לו גם יעקבי וגם בניו. הלאה. שקה לגלימיו, מה זה שקה לגלימיו? הוא לקח להם את המין, לקח להם משהו. ספר את הגמרא, עתו אמרו לי לרב, הם באו לרב ובחו לו, אין לנו מעיל, קר, קר, קר. אמר לי, הבלו גלימיו, רב קורא לרבא, הוא אומר לו, תחזיר להם את המעיל. אומר לי, דין לאחי? שאל אותו, באמת זה הדין? אמר לי, למען תלך בדרך טובים, פסוק במשלי נמצא לפניכם במקור 8, למען תלך בדרך טובים. יאיב לי גלימיו, נתן להם את הגלימה, נקודה, חזרו הם לרב, יעקבי ובניו, אמרו לי, אני יהיה ענן,
אנחנו אנשים עניים, ותרחין על כל היום. עבדנו כל היום, העברנו את החביות, שברנו אותם, זה עבודה קשה, לא פשוט. וכפינן, מה זה כפינן? אנחנו רעבים. ולט לן מידי, ואין לנו מה לאכול, הוא לא נתן לנו מזכורת, הוא לא שילם לנו על ההובלה. אמר לי, אומר רב לרבא, זיל הווה גריו. איך תיתן להם את השכר? הגריו, שכר. אמר לי, דינה אחי. שאל אותו, תגיד לי, זה הדין? אמר לי, אם, ואורחות צדיקים תשמור. כך מספרת הגמרא, דף פי ג' שם. מוריי ורבותיי, זה כבר משהו שהוא מעבר ללפנים משורת הדין. אינני יודע אם אפשר להגדיר את זה כחסידות, אבל התוספות שם בפרק שני, אומרים שזה משהו אחר לחלוטין, זה גם נלמד מפסוק אחר. זוהי בעצם אופציה שכשבן אדם עושה משהו, זאת אומרת, זה לא לפנים משורת הדין, זה לא מציעה עבדה. הפסידו לי, אין לי, ואני בכל אופן משלם. הפסידו לי. שכרתי את השירותים הללו, לא רק שאני לא תובע אותם ולא כלום ולא כלום, אלא אני בכל אופן משלם להם על, על ההובלה הזאת, שזה דבר עצום. ונלמד מלמן, תלך בדרך טובים, ואורחות צדיקים תשמור. מה הפשט בדברים הללו? הוא שואל אותו, רבא שואל אותו, זה הדין? הוא אומר לו, אין. מה פשט אין? מה זה אין? כן. הוא אומר לו, כן, זה הדין. זה הדין באמת. זה הדין, אם אני היום שוחר חברת הובלות, תעביר לי את הפסנתר ממקום למקום, שבו לי. ואני אקבל את החשבונית בדואר, תשלם, על מה אני אשלם? על מה אני אשלם? אני אשלם? הרי תתבעו אותם, מטובים את החברה, הוא ישלם, הוא ישלם. עד שהפסנתר ינגן, הבן אדם ישלם. למה? הוא אומר לו, דינה אחי, מה הפשט בזה? אז הגאון מווילנה, תראו מה קורה עשר, זה גאון מווילנה מדהים בעיניי. שורה אחת הגאון מווילנה אומר. הגאון מווילנה על ספר משלי. אומר הגאון מווילנה, אמר לאין, תראו את השורה השלישית שם, במקור עשר ברשותכם. כלומר, נגדך הדין כן, שזהו אורחות צדיקים. מה אומר הגאון מווילנה? יש אנשים שעבורם בחיים שלהם, הלפנים משורת הדין, מה המשך? זה הדין. זה הדין. זה הדין. יתרה מכך כותב המאירי במקור 11, את המאירי מצאתי, בספר של הרב גולדווסר, שליט הרב גולדווסר, הוא משגיח בישיבת אור ישראל בפתח תקווה, בוגר המדרשייה, כן, גם חוץ מזה, ובאחד הספרים שלו מביא את המאירי הזה. המאירי אומר, ואני אגיד את הדברים אחר כך נקרא בפנים, המאירי טוען שאם אבא שלך יתנהג ככה וסבא שלך יתנהג ככה, אז אצלך זה בגנים המשפחתיים, אז זה דין. יש דברים משפחתיים, כך כותב המאירי, זה מקסים המאירי הזה, שאומרים שאם המשפחה שלך מתנהלת ככה, אז אצלך זה כבר דין, אצלך זה דרך חיים, זה לא לפנים משורת הדין, ויש תביעה עליך. נשים לב למקור 11, נפלא המאירי הזה. אף על פי שמידת חסידות בנטייה אל קצה האחרון מידה יתרה היא, ולא ניתנה לכל עד שיענש הנמנע ממנה, פסיק. מכל מקום, מי שנתפרסמו אבותיו במידה זו, די זו עניין, ובא הבן למלא מקומו באותו עניין, הרי אותה מידה שבא אצלו במידה ממוצעת שכל אדם ראוי לאחוז בה, עד שאם יניחנה ראוי לו לענש עליה. המאירי הזה הוא ידיעה מדהימה. כל השיעור הזה שווה בשביל מקור 11 אגב, בעיניי, כמובן. זאת אומרת, יענישו אותי כי אבא שלך ככה התנהג, כי ההורים שלך ככה התנהגו, כי זה מסורת המשפחה, שמתנהלים בלפנים משורת הדין. וזה הפשט בגמרא שם במסכת בבא מציעא. רבא בר בר חנן, ככל הנראה כך התנהלו אבותיו, ולפיכך הייתה תביעה ממנו לשלם לסבלים שם, למרות שהם שברו את חביות היין, כי אצלו הלפנים משורת הדין הפך להיות דין. מוריי ורבותיי, אז בואו רגע ננסה רגע לסדר לנו רק קצת את המחשבות. ממש ככה בדקות ספורות ברשותכם וברשות הקשב שלכם, ברשותכם מוריי ורבותיי. למדנו דברים סטנדרטיים בלפנים משורת הדין. ראינו שיש מידת חסידות, ראינו את הרמה לגבי זוטו של ים. פה אנחנו מוצאים איזושהי, כן, הרחבה של כל המושג, שלפנים משורת הדין ברמה מאוד מאוד גבוהה. כן, איזושהי תביעה, והירי אומר להיענש על הבן אדם, בן אדם שככה התנהלו אבותיו, היות ואבותיו ככה התנהלו, היות ואבא שלך התנהג ככה, אז אצלך זה דין. כך כותב המאירי. איך מסבירים את זה? הכל פעמים צריך להגדיר את הדברים, לתת להם הגדרות. והגדרות גם
טיפה למדניות. אז כדי לתת הגדרה, שימו לב ל-12 ו-13 בקצרה רבה. את מקורות 12 ו-13 שלפתי בחסדי השם יתברך, מתוך ספר שנקרא, סדרת ספרים שנקראת חבצלת השרון, שממנה אני שולף הרבה דברים ברוך השם, חסדי השם יתברך, והוא אומר דבר מקסים, מוריי ורבותיי, והוא כדרכו בלמדנות, אומר שלפנים משורת הדין הוא חוקר, אבל אחר כך ראיתי שבעצם ללפנים משורת הדין יש שתי הגדרות, שתי מציאויות. בכל מצווה, כך הוא אומר, יש את המצווה, יש את הדין, או בכל דין, יש את הדין ויש את הלפנים משורת הדין, שהוא חלק מהדין. זאת אומרת, למשל, התורה מצווה אותי להשיב אבדה. במצוות השבת אבדה נאמרו שני דברים במצווה עצמה. נאמרו דברים שהם על פי מה? על פי דין. ובמצוות השבת אבדה נאמרו דברים שהם לפנים משורת הדין. זאת אומרת, זה חלק אינטגרלי מן המצווה. חלק אינטגרלי מן המצווה עצמה. זה לפנים משורת הדין. יש אבל שלפנים משורת הדין זה לא חלק מהמצווה. זה משהו שהיא חובה על הגבר, על הבן אדם. שימו לב, הראש במקור 12, ממש יש שם שתי עמודות. בעמודה בצד ימין האחרונה, כבר אנחנו לקראת סיום ברשותכם, העמודה האחרונה בצד ימין, כן, בשורה האחרונה הוא כותב אפילו דבר שיש בו סימן הרי זה שלו, אלא לפנים משורת הדין, עברתי לעמודה השנייה למעלה, יש לו להכריז. הראש טוען שאם אני מוצא משהו ומחזיר אותו לפנים משורת הדין, אני צריך להכריז. כי הראש סובר והראש מדבר על לפנים משורת הדין שהוא חלק ממצוות השבת אבדה. במצווה נאמר גם לפנים משורת הדין, לעומת המהר"ם שיף במקור 13, שטוען שמי שמחזיר משהו לפנים משורת הדין בשורה השנייה, ראשיתה של השורה, ומסתמה אינו חייב להכריז נקודה, נקודה. זאת אומרת, יש ללפנים משורת הדין שתי מציאויות. יש את הלפנים משורת הדין שהוא חלק מהמצווה, חלק מהמצווה, בכל מצווה. יש ל... לא, לא, לא תלבש שעטנז, אני יודע, יש את הדין, יש לפנים משורת הדין. סתם אני אומר, למרות שזה בן אדם למקום. יש בבן אדם לחברו דין ולפנים משורת הדין שהוא חלק מהמצווה. והשבת אבדה זה מקסים. התורה מצווה אותי להשיב, דין, והתורה מצווה אותי להשיב בלפנים משורת הדין. אבל זה בתוך המצווה. ויש לפנים משורת הדין שהוא מחוץ למצווה. מחוץ. חובה מיוחדת על הבן אדם, כן? שזה כבר בהגדרות אחרות, זה כבר מעל. זה לא קשור למצווה. עד כמה שזה נוגע למצווה, יש הגדרות, תכריז, יש כל מיני כללים, יש כל מיני פרטים, יש כל מיני דברים שקובעים ותוחמים את המצווה עצמה. אבל עד כמה שזה נוגע ללפנים משורת הדין, ברמה הגבוהה יותר נקרא לזה משהו, חובת הגברה, זה כבר ליגה אחרת, סליחה על ההגדרה. זה כבר צורה אחרת בכלל של מצווה. מוריי ורבותיי, אני חוזר רגע למקור 9 ברשותכם, אנחנו כבר לקראת סיום. הסיפור של חביות היין ורבא בר בר חנן, זה לפנים משורת הדין, נקרא לזה המשודרג, שחל על הבן אדם בחובת גברה, שנלמד מהפסוק במקור 8, למען תלך בדרך טובים, ואורחות צדיקים תשמור. זה פסוק שמדבר על אנשים שמתנהלים, אני אקרא לזה לפנים שלפנים משורת הדין. זה רמה גבוהה מאוד, זה לא חלק מהמצווה בכלל, זה משהו אחר, וזו תביעה לבן אדם אם אבותיו התנהלו ככה. תחזרו רגע לעמוד הראשון. את מה שלומדים מהפסוקים ביתרו, תראו שהפסוק ביתרו הוא פסוק שעוסק בדרך הפשוטה של האדם. והזהרת אתם את החוקים, את התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה, את המעשה. דיברו על הדברים הסטנדרטיים, לא על הדברים גבוהים. וגם שם יש לפנים משורת הדין, זה היה לפנים משורת הדין שהוא חלק אינטגרלי מהמצווה. ממילא השאלה על הרמה מיושבת היטב היטב. הרמה, מה שאלנו? איפה מצאנו על זוטו של ים, לא צריך להחזיר לפנים משורת הדין? הגמרא במסכת שבת רואים שזה רק מידת חסידות? לזה התכוון הרמה באמת. אפשר לומר, דברים פשוטים, כן? לא חידוש גדול. הרמה במקור 4 רק נקרא אותו בסוגריים שלו עוד. הוא אמר, נכון שמצאת חפץ בזוטו של ים, אינך מחויב להחזיר מצד הלפנים משורת הדין הרגיל, מצד המצווה, אלא טוב וישר להחזיר, אומר הרמ"א, זה הלפנים משורת הדין, קראנו לו המשודרג יותר, הלפנים דלפנים משורת הדין, על זה דיבר הרמ"א, וזה באמת מתאים לגמרא במסכת שבת באמת, סוג של מידת חסידות, סוג של משהו מאוד מאוד גבוה, סוג של משהו אחר שמחייב את הבן אדם להחזיר בלפנים משורת הדין.
פרשנים אומרים, מוריי ורבותיי, לקראת סיום, לקראת סיום, דקה של תוספת, פלוס דקה של חזרה, בסדר? כן, דקה חזרה, מורה צריך לחזור על הדברים, מורה צריך לחזור על הדברים, אין ברירה. אז דקה של תוספת, אומרים לפנים משורת הדין, שגם הקודש ברוך הוא הרי מתנהל איתנו בלפנים משורת הדין, בלפנים משורת הדין, עד כדי כך, שאם תסתכלו במקור, במקור 14, בית הלוי אומר, עם ישראל כמעט ולא יצא ממצרים, על אף שהייתה הבטחה מפורשת, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, כן, וגם את הגוי, והוציא ברכוש גדול, וכו' וכו'. אומר הבית הלוי, אם עם ישראל היה שקוע בנון שערי טומאה, הלכה להבטחה. למה? הוא הבטיח לזרו של אברהם, ברגע שהם בנון שערי טומאה, הם לא נקראים זרו של אברהם, כך אומר הבית הלוי, זה מדהים. שימו לב מקור 14, כן? שוב, שורה רביעית מהסוף. לא היה להם שום ייחוס לאבותינו, ולא היה מקום להבטחת כי גר יהיה זרעך בארץ עולם. קדוש ברוך הוא שהוציא אותנו ממצרים, זה לפנים משורת הדין, איך קראנו לו קודם? המשודרג. כל יציאת מצרים זה לפנים משורת הדין. כי על פי דין היינו ממשיכים, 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 שוקעים בשער ענון, אין הבטחות. אויס, כן, כמו שאומרים בטורקית, הלכה הבטחה, למה? אתה לא בן אדם. זה לא אתה, לא התכוונו בכלל אליך. הלך הקודש ברוך הוא, ולפנים דלפנים משורת הדין, התנהל עם עם ישראל, שיתף את מידת הרחמים, ומידת הדין כפי שרש"י במקור 15 אומר, וזה בעצם ההנהגה המיוחדת שבאה לידי ביטוי בפרשת השבוע, כל הרעיון הנפלא, לפנים דלפנים משורת הדין, שהקודש ברוך הוא הוציא, ראו חסד של גמלכם, אומר להם משה רבינו, חודש האביב, חודש נפלא, חודש של לוחמה ולא צינה, כל ההתנהלות של יציאת מצרים, היא בלפנים המשודרג, לפנים משורת הדין, שמתנהל איתנו הקדוש ברוך הוא. אז ראינו בעצם שלושה מקורות של לפנים משורת הדין, שניים שהם, כפי שאנחנו אמרנו בסוף, חלק ממצוות השבת המידע. זה חידוש גדול, במצווה נאמר לפנים משורת הדין, ועוד אחד שהוא לפנים דלפנים, שהוא מעל, שהוא מעבר לסטנדרט הרגיל, כפי שראינו גם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו, היא הנהגה של לפנים משורת הדין. מוריי ורבותיי, אתם יודעים שהגמרא במסכת ברכות אומרת, וחייב אדם לברך על הרעה, מה ההמשך? כשם? כשם שמברך על הטובה. מספרים שבעיירה, אני מסיים, מספרים שבעיירה בריסק, בעיירה בריסק, שם חי רבי יצחק זאב סולובייצ'יק, נכדו של בעל הבית הלוי, היה אדם שהיה גביר גדול, עשיר גדול, והנה במשרדו הטלפרינטר של אז, כן? של אז, היה פולט פתאום איזשהו פלט, שאומר שכל ספינותיו טבעו בים. דהיינו, איך אמרנו קודם? אויס, הלך, נגמר. הפקיד רואה, ולא יודע איך להגיד את זה לבוס. אז מישהו אמר לו, אתה יודע מה? לך תשאל את הרב. לך תשאל את הרב. הוא דופק בדלת של הרב מבריסק, והרב אומר לו, מה קורה? הוא אומר, הרב יראה פה, אני לא יודע איך אני אומר את זה לבוס שלי. אומר לו, הרב, אל תגיד לו כלום, תגיד לו שאני קורא לו. הוא מגיע אל הרב, הרב קורא לי, כן. מה הרב רוצה? אומר לו, הרב, אני רוצה ללמוד איתך. מה קרה? זה שירות לקהילה. הרב לומד, מה השאלה? אני לומד איתך. הוא אומר לו, מה לומדים? הוא אומר, מסכת ברכות. הוא אומר, מצוין הרב, דף ב', לא, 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 תפתח שם פרק תשיעי. מה קרה? מתחילים מהסוף? תתחיל, תקרא. הוא אומר, אני קורא, וחייב אדם, לברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה. שואל אותו, הרב, תעצור, תסביר. הוא אומר, מה יש להסביר? מה יש להסביר? אני צריך לדעת שהכל מת השם יתברך. והכל זה, ואמונה בקדוש ברוך הוא וביטחון. שואל אותו הרב, תגיד לי, מה זה חייב? צריך, מה זה חייב? אומר לו, כבוד הרב, אני לא מבין את השאלה. הרב מסתפק בשאלה הזאת, אני ברור, זה הרי ברור, חייב אדם, חייב, אדם חייב, חייב. אם אתה מאמין, אתה לא מפחד, זה ככה השיר אומר. כן, אבל לא משנה, בכל מקרה, אתה חייב. אומר לו הרב, אבל בכל אופן, היה צריך לקטות צריך. אומר לו הבן אדם, כבוד הרב, הגמרא מכוונת לאמת. האמת היא שחייבים, זה פשוט שזה ככה. אמר לו, הרב, אתה יודע מה? שכנעת אותי. עכשיו תסתכל על הטלפרינטר הזה. עכשיו תסתכל על זה. כן? איכשהו יסתכל, גם סופר, יתלך במקום. יתלך במקום. אחרי שהעירו אותו, הוא בא אל הרב, אמר לו, הרב, עכשיו הכל מובן. לפחות לרב יש תשובה. כן, בסדר, הכל הבנתי. יכול להיות יש תשובה, למה חייב? אמר לו הרב, וחייב, כי בדברים הללו, בן אדם תמיד נשאר חייב. תמיד נשאר חייב. חייב אדם לברך על הרע כשם שמברך על הטובה. וזו בעצם משימה שהיא לא פשוטה כלל ועיקר. והנה, מוריי ורבותיי, במה עסקנו פה בשיעור, ומה הרעיון של עומק, עומק, עומק השיעור לעילוי נשמתה של דניאלי. דניאלי, היא הייתה מציאות
שלפנים דלפנים אישורת הדין בכל חייה. היא הרגישה שהיא חייבת. על פי המאירי שדיברנו, זה ברור. כי זה בא מהאבות, זה בא מהבית. מציאות שלפנים היא לפנים אישורת הדין. והקודש ברוך הוא, לא, זה לא פשוט, האתגרים שמנסים אותנו. הקודש ברוך הוא מנסה את רב מוטי בברך, חייב אדם לברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה. והוא עושה ימים כלילות למען עם ישראל, עילוי נשמתה של דניאלי, בדברים מדהימים, שאני לא יודע את כמה הציבור אחז את מה שנאמר על ידו בראשית הדברים. וזה באמת בבחינת לברך כאילו על הרעה. וזה בבחינת וחייב אדם, ממש מרגיש חובה. חובה, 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 וזה ימים כלילות. זה מה שנעשה כאן בשנה האחרונה על ידי המשפחה. פה בארץ, לא זזים מכאן ולא מפסיקים לשאול מה אפשר לעשות בלפנים דלפנים משורת הדין. שהרופא יעשה את תפקידו בלפנים משורת הדין. תיתן את הלב, תיתן את הנשמה, כי זו הייתה דניאלי. זו הייתה דניאלי. דניאלי הייתה במשודרג שלפני משורת הדין. את זה היא חיפשה, ככה היא חיה, את זה היא נשמה, זה היה טוב ליבה. והדברים הללו הם דברים ידועים, שדברו אז בחיים חיותה, והם שודרגו והפכו להיות נחלת הכלל אחר פטירתה, וגדולה היא במיטתה, לא פחות מאשר בחייה. אני שמח כמובן על הזכות הגדולה לשבת וללמוד דברי תורה לעילוי נשמתה ודברי תורה שתואמים ומתאימים את אישיותה הדגולה. וכמובן לבקש שהדברים יהיו לעילוי נשמתה הטהורה, תהי נשמתה צורה בצרור החיים, אמן. ויבדלו לחיים טובים וארוכים, הוריה היקרים, ומוטי ורעייתו, ואחיה היקר יונתן, שהיא תהיה מליצת יושר, ושמשמיים הקודש ברוך הוא ישלח להם תללים של תחייה, של כוח לעשות חי. יש להם שליחות עצומה ומיוחדת, שליחות אמיתית ומיוחדת ונפלאה, שהקודש ברוך הוא יעזור, שכולנו תמיד ניפגש מתוך שמחות, ומתוך שמחה של מצווה, נזכה לשמוע את כל שופרו של משיח, בתחיית המתים ובבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. שבת שלום.